לפנות, שמגיע יום, בשקיעה זורח, ואני כל הזמן אני, אבל תמיד חייבת. יש פה ששומר, ממדת החלום עכשיו, אבל אני זוכר, אין הולכות איתי, לא משנה לאן. את המנון העם היהודי. אני גאה בכם, אוהבת אתכם, אלופים. הנהגת ההורים, רוצים שנייה? ערב טוב, עכשיו כבר אני לא קוראת שום דבר. אני רוצה להזמין את כל הצוות החינוכי, המזכירות, השומר, המורים, הגננות, הסייעות, ככה להעניק שי צנוע
מהנהגת ההורים של עמיאל רמב"ם, מהתלמידים עצמם, וגם איזה עוגה ככה שתפתח לכם משהו מתוק עם הסמל של הבית ספר באהבה, ויישר כוח לכולכם, אחד אחד, אוהבים אתכם! מקסים! העוגה בשבילי היא עשויה ממים? מהמם! תסתכלו! כוס עם שם, מדהים, איזו הכרת הטוב. בואו לרקוד עם הסמל החדש. ילדים לא הולכים הביתה לפני שמקבלים הפתעה.